אומר החזקוני בשם הפירקא דרבי אליעזר, אני מקריא לכם. מיום שנבראו שמיים וארץ, לא היה אדם עוטש וחי מחוליו. היו עושים אפצ'י, היו נופחים את נשמתם. אלא בכל מקום שהיה, או בדרך, או בשוק, והיה עוטש, הייתה נפשו יוצאה. בגלל זה הרב עוצמים עיניים בשביל לראות את מלאך המוות. עד שבא יעקב וביקש רחמים על זאת, אמר לפני הקדוש ברוך הוא, יעקב אבינו, ריבונו של עולם, אל תיקח נפשי ממני עד שאצווה אל ביתי את בניי ואת בני בניי, ונעתר לו שנאמר, ויהי אחרי הדברים האלה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה. דהיינו, תן לי לצוות לביתי. אם אני אעשה אפצ'י בשוק ואני אמות, אני לא אספיק לצוות את ביתי אחריי. לכן תן לי סימן שהאדם הולך להתפטר מן העולם. תן סימן. מה הסימן? תעשה אותי קצת חולה לפני כן, ואז אני אדע שמצוין. נעתר לו הקדוש ברוך הוא, ואז שמעו כל מלכי ארץ, רגזו וחלו, שלא היה כמוה מיום שנברא העולם.